שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב לחיים ולברוכה. אנחנו נמצאים עכשיו בערב היום המיוחד, בערב חג הגאולה בעצם של רבי יוסף יצחק, הרבי הקודם של חב"ד. אז כמו שאמרנו שהרבי הקודם של חב"ד הוא נכנס לכלא. על מה? הוא בעצם נכנס על זה שמופת את היהדות. וברוסיה אז היה את המחלקה היהודית שהם לא אהבו את כל הפעילות שלו. אז הם הכניסו אותו לכלא ברוסיה, בעיר לנינגרד, בכלא פלארקה. ושמה הרבי הריאן הוא החליט שמה מה שנקרא בזמננו לשים פס על הכלא. לא לפחד מהם ולא להקשיב להם. ואני חשבתי על זה שאיך הרבי הריאן הוא היה בכלא והוא לא פחד מהם. איך? אז יש את הסיפור עם רבי מאיר מפרמינסלן, שהוא עלה על הר בדרך למקווה, וכשאחרים ראו אותו עולה, אז הם גם כן רצו לעלות, אבל הם החליקו כל פעם. ואז הם שאלו את רבי מאיר, תגיד לנו, איך אתה מצליח לעלות כל פעם ולא ליפול? אז הוא ענה להם שכשמסתכלים למעלה
עד לא נופלים למטה. ואותו דבר היה עם הרבי הריאן. באחד הפעמים שהגיעו לחקור אותו, אז השמידו אקדח לארון שלו, ואמרו לו שהאקדח הזה הוא גרם להרבה אנשים לפתוח את הפה ולדבר. אז אמר משפט ככה, קולע, הוא אמר שהאקדח הזה הוא גרם רק למי שיש להם שתי עולמות ואלוקים אחד לדבר. אבל אני כשיש לי שתי עולמות ואלוקים אחד, אז נעשו את זה, הוא לא מפחיד אותי. יש עוד סיפור שמראה בעצם שהרבי הקודם בא להגיעו לה. כמו שהרבי אומר, בא להגיעו לה. אז שהרבי הקודם בא להגיעו לה. אז כשהגיע לכלא, אז כולם הם יצבו ואמר שזה הפעם הראשונה שאני נכנס ואף אחד לא קם. אז הם שעקו עליו, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. אז הוא אמר, אני כן, אני נמצא במקום שפטור ממדודה, כמו דיר חזירים ואין שירותים. ונגמור את ההתוועדות עם מכתב שהרבי הריאן הוא כתב אחרי שהוא השתחרר. הוא כתב ככה, לא אותי בלבד גאל לקדוש ברוך הוא, אלא את
כל מי שאלה את כל שומרי התורה ומחבביה. וגם אפילו מי שבשם ישראל יחונה. אז בעצם הקדוש ברוך הוא לא גל רק את הרבי הקודם, אלא הוא גל את כל היהודים. ונגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה שתראי חפמי את ממש. נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש. שזה בירושלים ובהר הקודש. שזה בהר הבית ובבית המקדוש השלישי ותכף מיד ממש לחיים ולברוכים.